אני יושב ומדמיין לי שבימים האלה אין את ההרוגים, אין את השבועים, אין את הפצועים. וברגע שאני מזיז אותם מהמסך, אני נשאר עם אולי החודש הכי משמח בחיים. אני אסביר לכם למה זה החודש הכי משמח בחיים. הארץ שלנו, כל הארץ, כולל עזה, כולל הלבנון, כל הארץ המושפחת. אנחנו נחזור, אנחנו נחזור בענק. גוש קטיף זה כזה קטן לעומת מה שאנחנו נגיע לצד השם. אנחנו נשביט את הרוע ונמגר את החמאס ונמגר את האויבים ונשמיד את כולם בעזרת השם בקרוב ונראה בימינו.